עשיתי טעות. הלכתי ערב לפני הבחירות, אני שמשרת את ישראל למעלה מ-40 שנה, לשים פתק בכותל, ומה שהיה כתוב בפתק אמרתי לכם, ואמרתי לפניכם, שיבוא שלום עלינו ושיהיה שלום בינינו. והנה אני מוצא את עצמי, פסיק היסטורי ליד רבין, אבל עם אותן שנות שירות ועם אותן שנות מסירות, הולך לי לכותל, מקבלת אותי חבורת אנשים, לא כאלה שהצביעו לי, בצרחות נוראיות, רוצח, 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 ככה 20 דקות שלמות שאני יורד לכותל, שם פתק עם אותם מילים, אלו אותם הצעקות בדיוק, עליי, שבמרץ 78 נכנסתי לתוך לבנון פעם ראשונה, במאי 2000 יצאתי פעם האחרונה, מאז שירתי את מדינת ישראל, ואני פסיק קצהו של רבין, וזה 27 שנים אחרי.